עדיין בענייני אוכל, הישראלים שמבשלים בבית ועושים מזה כסף. זהו הטרנד החדש בתעשיית הטייק-אווי, אפילו אסירים כלולים במחיר. הכתבה של יפעת זמיר. מה אתה רוצה להזמין? ככה, אוסובוק יש לך? כן. תכירו את מאיר קוקבוק, איש הייטק שהפך את אהבת הבישול שלו למקצוע צדדי. שים לך דג אמנון למשל בתנור, עם זר ירקות. אני מגלה אנשים שאוהבים לחזור לאוכל הביתי. אנשים מחפשים את הטעמים של פעם, הביתיים של פעם, האוכל הפולני של פעם. מאיר הוא עוד סיפור של אוהב אוכל ובישול, משתתף קבוע בפורומים באינטרנט, שולח מרשמים, מקבל תגובות, עד שהחליט להתמסר לעניין ברצינות ופגש את ליאור. יזם אינטרנט זריז שתרגם רעיון של אשתו לביצוע שהפתיע אפילו אותו. זה בעצם פלטפורמה אינטרנטית חינמית לחלוטין, שמה שהיא עושה זה בעצם מפגישה בין בשלנים ביתיים שאין להם מסעדה, אבל זה או עבודה צדדית או כאלו שממש רוצים לפתח קריירה, לבין אנשים רעבים כמוני וכמוך שעכשיו רוצים אוכל, לא עוד פעם ג'אנק פוד בחוץ. לאוריתה כבר הייתה מסעדה, אפילו מצליחה מאוד. כשסגרה אותה והגיעה למרכז, רצה רק לעסוק בבישול. עדיין טעים מאוד, אבל שלוקחים הביתה בתוך הסיר. בהתחלה אנשים באו לקחת, ועכשיו זה הפך להיות שמזמינים מראש סירים, מודיעים לי כמה אנשים יש להם, אנחנו יושבים ביחד ובונים תפריט, או שבוחרים מהתפריט שלי הגדול. זה הממולאים, תמיד זה נורא טעים. אנשים יותר עסוקים, מתפנים לקריירות שלהם, החליטו לא לבזבז את הזמן שלהם על בישול. יש מי שעושה את זה. מה פה? אז מהיום טייק-אווי הוא לא רק ממסעדות, גם אם נפשך תרפוץ בגפילטה פיש או חריים הביתי, יש היום היצע לא פחות גדול. הייטק זה מקצוע ומזה מתפרנסים, אבל לקבל טלפון, הארוחה אתמול הייתה מדהימה, זה דבר שעושה את שלו פי 1000 מונים מכל דבר אחר.